הגמרא אומרת, לעולם תלמיד חכם בגדיו יהיו לבנים, ואם יש כתם, תלמיד חכם שיש כתם על בגדו חייב מיטה. מה זה כתם? בגלל כתם חייב מיטה, אלא פירוש תלמיד חכם שיש לו על הבגד, על היום, איזה חור שחור, ביום חייב מיטה. היום זה נקרא בגד של האדם, זה הבגדים של האדם, והבגדים של האדם אם הם לא שלמים, אז האדם קר לו, לעתיד לבוא אין לו חמימות, לא טוב לו.